שלום רב, שמי אוהד גלילי. אני אספר לכם על אירוע שהתמודדתי איתו בחיים. אז אחותי ענבר, שהיא קטנה ממני בשנתיים, בגיל 16-17 היא התחילה לאבד את הראייה שלה, עד למצב שהיא בעין אחת כבר לא רואה שום דבר, ובעין השנייה היא רואה חצי שדה ראייה והיא כמעט ולא רואה בכלל. והיא נאלצה להתמודד עם החיים עם המצב הזה, ואני בהרבה מקרים הייתי צריך לעזור לה להתמודד, והתנדבה לצבא למרות הקושי, וחיה מגיל 18 כבר בערך בתל אביב בדירות שותפים, ולמדה פסיכולוגיה קלינית ועשתה גם תואר שני, והיום היא מטפלת כפסיכולוגית קלינית, יש לה קליניקה פרטית. ומה שאני למדתי מהאירוע הזה, שבעזרת הרבה כוח רצון ויכולות והתמדה, גם במצבים מאוד קיצוניים וקשים בחיים, אפשר להתמודד עם החיים האלה, ובגבורה אפילו ובהצלחה, ולהשיג כל דבר בחיים. ואני מסתכל עליה בהרבה הערצה, ועדיין תומך בה ועוזר לה בכל מה שהיא צריכה. והיום היא אפילו כבר אימא לבן שלה, יש לה ילד בן חצי שנה שהיא מגדלת אותו, ואני מסתכל עליה בהערצה, וכל הזמן היא נותנת לי כוחות להתמודד עם החיים, ולראות שאין מגבלה להרבה דברים, שגם הראייה היא אחד מהם. תודה.